שלום, שמי נעמה אגוזי, ואני עובדת במחלקה להכשרת מורים ביד ושם. ביום המיוחד הזה נלמד כאן יחד פרק מתקופת השואה, שמקפל בתוכו כמה שאלות בסיסיות וחשובות מאוד. נפתח בהגד חסידי. שלושה דברים נעים הם לאדם. להיות כפוף אבל זקוף, לזעוק בדממה ולהיות בודד בכיכר השוק. בואו ננסה להסביר את המשפט הזה. מי שאמר אותו, מה הוא בעצם רצה להגיד לנו? ננסה לפרק את הביטוי. להיות כפוף אבל זקוף זה נשמע כמו פרדוקס. האם הדבר אפשרי? דמיינו שדה של שיבולים בזמן שנושבת רוח. איך השיבולים מתנהגות? הן כולן מתכופפות באותו כיוון שהרוח נושבת אליו. ככה זה עובד גם אצל בני האדם. מי שנמצא בסביבה שבו הרוב, שבו הוא מוקף, נוהג בדרך מסוימת, יהיה לו מאוד מאוד קשה לנהוג אחרת. גם לזעוק בדממה זאת פעולה מאוד לא שגרתית, ולהיות בודד בכיכר השוק, בואו רגע נחשוב מה זאת כיכר השוק. מה יש בה? מה היא מסמלת? כיכר השוק זה מקום שההמון מתגודד בו. ולהיות בודד בכיכר השוק, זה אומר שאדם אחד ינהג במקום הזה אחרת מכל ההמונים שסביבו. ולמה בחרתי לפתוח בהגד הזה? מכיוון שהיום אנחנו נעסוק בסיפורם של חסידי אומות העולם שהלכו נגד הזרם. נגדיר קודם, נרענן את הזיכרון שלנו ביחס למי הוא בעצם חסיד אומות עולם. חסיד אומות עולם הוא מי שאיננו יהודי, שהציל יהודים בתקופת השואה, שידע שהם יהודים, שהתכוון להציל יהודים, שעשה זאת שלא על מנת לקבל תמורה כספית או אחרת, ושסיכן את חייו תוך כדי. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה שאני אספר ארבעה סיפורים בקצרה, סיפורי הצלה, ואתם מתבקשים תוך כדי לשים לב לארבעה דגשים ולרשום לעצמכם. דבר ראשון, תהיו קשובים ככה ותרשמו איפה המציל פעל, האם הוא היה עירוני, האם הוא חי בסביבה כפרית, מה היה מצבו הכלכלי של אותו אדם ומה הייתה השכלתו? מה היו המניעים שלו? נסו להבין ככה מבין השורות תוך כדי הסיפור. מה היה הדרייב שגרם לו לסכן את חייו ולהציל אנשים? וככה באיזשהו מבט על שמתבונן על כל ארבעת הסיפורים, תנסו לחשוב ולהחליט האם לפי דעתכם יש איזשהו מכנה משותף בין כל המצילים. אז נעבור לסיפור הראשון. הסיפור הראשון מתרחש בריגה, בירת לטביה, צפון מזרח אירופה, כשהמלחמה פורצת והגרמנים נכנסים לשם, הציבור הרחב מקבל בתמיכה את הכובש הנאצי, מאוד משולהבים, הם מאוד מצפים לקראתם, ומשתפים איתם פעולה גם בכל מה שכרוך למדיניות האנטי-יהודית. וזה אומר שהם משתתפים בציד של יהודים, זה אומר שהם מלשינים על יהודים, מסגירים אותם, הולכים ברחובות, מלווים את הגרמנים ומצביעים על בתים שבהם חיים יהודים. האווירה הייתה מאוד קשה והאלימות הייתה גדולה.
בריגה חי לטבי בשם יאניס ליפקה. הוא נולד שם וגדל שם. לפני המלחמה הוא עובד כפועל בנמל. ראינו קודם במפה, ריגה היא עיר נמל, היא יושבת ממש על הים הבלטי. המשכורת של יאניס ליפקה היא משכורת נמוכה, והוא נאלץ להגיע להברחה של סחורות כדי להשלים את הכנסתו. היום היינו אומרים על אדם כזה שהוא סוג של עבריין. כשהגרמנים נכנסו לריגה, הוא פחות או יותר בן 41, הוא נשוי, יש לו כבר 3 ילדים, והנאצים ממנים אותו להיות מנהל של המחסנים של הלופטוואפה, חיל האוויר הגרמני. בתוך כך הוא מוצא את עצמו יום אחד עומד מול גדר, שמעבר לה הוא מזהה יהודים נרדפים, סובלים, מוקים, יהודים שעברו אלימות קשה. באותו רגע נמצא לידו הבן שלו, בן 8, והוא מסתכל על אבא שלו שפתאום העיניים מתמלאות דמעות. האבא לא יכול להסתיר את הצער והכאב שהוא חש, הוא מהדק את האחיזה של היד של הילד שלו ביד שלו, ואומר לו, בני הבט, ואל תשכח את המראה הזה לעולם. ומאותו רגע בעצם מתחיל כאן סיפור מתגלגל של עזרה והצלה שיאניס ליפקה לוקח על עצמו. הפועלים של ליפקה במחסנים של חיל האוויר הגרמני היו עובדי כפייה יהודים מהגטו, ולכן הייתה לו גישה, והוא נכנס פעמים רבות לתוך הגטו. כשהוא יצא עם הפועלים שלו לאותם המחסנים, היו כאלה שברחו וליפקה העלים עין. ככה זה התחיל. לאט לאט הוא נדבק במעשה ההצלה, עד שזה הפך לכמעט הייתי אומרת אובססיה. הוא לוחש ליהודים בכל הזדמנות, תסתתרו, תמצאו מחבואים. הוא מבריח, הוא מיישם את אותה המיומנות שהוא אימץ עוד לפני המלחמה כמבריח סחורות בנמל, הוא מבריח יהודים ומוציא אותם מחוץ לגטו. הוא מספק ליהודים בתוך הגטו בגדים שאותם הם אמורים להחליף במקום הבגדים המרופטים שלהם עם הטלאי הצהוב, כדי שיהיה להם קל יותר לברוח ולשרוד מחוץ לגדרות הגטו. גם תכשיטים הוא מעביר להם כדי שיוכלו לשחד את השומרים בשער הגטו ויאפשרו להם לצאת. לא מעט מעשי הצלה מתבצעים ממש בביתו שלו. כאן אנחנו רואים בתמונה את הבית של ליפקה. בריגה, מי שמכם יבקר שם מוזמן להגיע. היום זה מוזיאון וככה זה נראה היום. אותה ערימת עצים מסמלת את אחד ממקומות המסתור של ליפקה בעצמו חופר בידיים חשופות באדמה הקפואה של החורף הצפון אירופאי, קור שהוא הרבה הרבה מתחת לאפס. הוא מסתיר יהודים במשך תקופה לא קצרה גם אצלו בבית, עד שזה נהיה מאוד מאוד מסוכן. צריך לזכור שליפקה היה איש משפחה, היו לו ילדים, הוא לא יכול היה להסתכן בלי גבול. ואז בשלב הזה הוא מבריח את אותם יהודים שהסתתרו אצלו בבית ובחצר לחווה בכפר מחוץ לריגה. ברגע מסוים ליפקה הוגה רעיון הזוי לגמרי. הוא רוכש ספינת מפרשים שעל גביה הוא תכנן להשיט יהודים לשוודיה הניטרלית. לרעיון הזה היה שותף לו יהודי, ולרוע המזל הם נתפסו לפני שהם הצליחו להוציא את הרעיון לפועל. אותו יהודי שילם על כך בחייו. ליפקה אף הוא נענש, אבל פחות קשה. וככה הוא בעצם ממבצע הצלה אחד למבצע הצלה אחר, ממשיך ומסכן את החיים שלו. וב-13 באוקטובר 44, כשמגיע רגע השחרור מהכיבוש הגרמני, מסתבר שכמעט ממחצית היהודים מהסך הכל שניצלו
בריגה היו הודות לפעולתו שלו. הסיפור השני קורה בפולין, בוורשה, ותופתעו אולי לשמוע, אבל בתוך גן חיות. יאן ז'בינסקי היה אדם שלאורך קורות חייו היו כמה וכמה צמתים של מפגש עם יהודים. גם בגימנסיה שהוא למד בה, למדו כ-80% מהתלמידים היו תלמידים יהודיים. גם במלחמת העולם הראשונה הוא שירת בצבא לצד חיילים וקצינים יהודיים, אחר כך באוניברסיטה ובסופו של דבר בבית הספר הגבוה לזואולוגיה, שבו הוא לומד, הוא נפגש ביהודים. יאן ז'בינסקי מנהל גן חיות בוורשה, עוד הרבה לפני שהמלחמה פרצה, גן חיות שהוקם עוד במאה ה-19, 300 דונם של מקום מטופח להפליא, שיש בו הרבה מאוד חיות, לרבות חיות נדירות מזנים, באמת שהיו מעטים מהם בעולם, שועלי כסף, גיריות, סוסי פוני נדירים מאוד, ועוד ועוד חיות. וכשפורצת המלחמה, אתם ודאי שמעתם תחת איזו הפצצה עמדה העיר ורשה, הפצצה כבדה מאוד וממושכת, כי הוורשאים לא מהרו להיכנע, וההפצצה הזאת לא פסחה על גן החיות. כשאנטונינה ויאן ז'בינסקי יצאו מהמקלט ועלו מעל פני האדמה, חשכו עיניהם. בגן העדן שלהם היו מפוזרים על כל צעד ושעל פגרים של בעלי חיים. עשן התאמר לשמיים, למות וגמלים רצו בריצת אמוק על גדות הוויסלה, ששם ממוקם גן החיות מרוב בעלה. זה היה מראה סצנה שלקוחה מסרט אימה. הבית של בני הזוג עמד בלב הגן, והם היו חייבים איזשהו תירוץ לספק לגרמנים למה הם בעצם רוצים להישאר שם. ואז יאן מייצר המטלה של חווה לגידול חזירים לבשר, שתחלקל את החיילים הגרמנים שהוצבו בוורשה. למרבה המזל, הרעיון הזה, הגרמנים קיבלו אותו, אפילו התלהבו ממנו, וככה למעשה הם יכלו להישאר בתוך גן החיות. יאן ז'בינסקי מקבל מינוי מהגרמנים להיות המפקח על הגנים הציבוריים בעיר, מה שמאפשר לו לנוע בעיר בחופשיות, והוא אפילו בחסות התפקיד הזה נכנס לגטו, אף על פי שבגטו לצערנו לא ממש היו גנים ציבוריים. הוא נכנס לגטו וזה מתחיל בהברחת מזון, ולאט לאט הופך להיות הברחה של אנשים. לא בכמויות, הוא כל פעם מוציא משם אדם אחד, ולאט לאט גם הווילה של בני הזוג ז'בינסקי בגן מתמלאת באנשים, שמטפטפים, אגב, יהודים ולא יהודים. כל מי שפחד מהמשטר, כל מי שהתנגד למשטר, ורצה למצוא מקום מחסה, בדרך כלל מצאו אצלם מסתור באופן זמני. כשהגיעו יהודים בעלי מראה ארי לווילה, אז בני הזוג ז'בינסקי היו אומרים לעוזרת שאלו קרובי המשפחה. אבל כשהיו מגיעים יהודים עם שיער כהה ועיניים שחורות, הם היו מיד מורידים אותם למקלט ומסתירים אותם או שם או בכלובים של בעלי החיים שהתפנו בראשית המלחמה. יום אחד הגיע לגן החיות יהודיה בשם רגינה קניגסווין, שאבא שלה בשעתו היה ספק הפירות של גן החיות. היא מגיעה לשם עם הילדים שלה, ואנטונינה ז'בינסקה מיד מקבלת אותם בזרועות פתוחות, מיד חשה חמלה כלפיהם, ומורידה אותם למרתף אחרי תקופה הראשונית שהם היו בכלוב של האריות. יאן ז'בינסקי לא מהסס, והוא מחלץ גם את הבעל של רגינה, את האבא של הילדים האלה, ומביא אותו לגן עצמו. מעשה ההצלה הזה נמשך ונמשך למעשה לאורך כל המלחמה, כשמאות אנשים היו בתוך פרק הזמן המדובר, בגן החיות הזה כמקום מבטחים.
לאחר שנים נשאל יאן, למה עשית את זה? מדוע סיכנת את חייך כדי לעזור ולהציל אחרים? וזאת התשובה שהוא נתן. הסתכנתי ונתתי להם את חסותי, לא מפני שהיו יהודים, אלא מפני שהיו אנשים נרדפים. אילו הנרדפים היו גרמנים, הייתי נוהג באותה הצורה. מדובר היה בבני אדם שנגזרה עליהם כליה על לא עוול בכפם. זה היה מזעזע. מילאתי חובה אנושית פשוטה. נעבור לסיפור השלישי, לאנטוני לינקייביץ', המכונה לנק. לנק חי בכפר מאוד מאוד קטן שנקרא הינקוביצה, במרחב גליציה המזרחית. היום זה מערב אוקראינה. הכפר הזה הוא כל כך קטן שהוא לא מופיע על המפה. אבל כן מסומנת על המפה עיר בשם טלוסט, שחיו בה כמה אלפי יהודים עד שהמלחמה פרצה. ובטלוסט, כמו בכל המקומות באזור הזה, השואה שלא פסחה על העיירה, גרמה לכך שעם הזמן יוציאו יהודים באקציות שנערכו אחת לכמה זמן, יוציאו אותם להורג. באקציה האחרונה שמתקיימת בטלוסט, כמה שעות לפני כן, בורחים משם 14 יהודים, והם מגיעים אל לנק להינקוביצה. מי היה בעצם האיש הזה? לנק היה עיקר נבער, עני מאוד. לא היה לו כסף לפרוסת לחם. אנלפבית, לא ידע קרוא וכתוב, וגם שתיין. מעת לעת הוא נהג לשתות. כשהיהודים מגיעים אליו, הוא מאכלס אותם בקצה החלקה, במחצבה נטושה, בור מתחת לאדמה, בסוף השדה שלו. שם הוא מאכלס את 14 היהודים, והוא אחראי לכלכל אותם במשך 10 החודשים הקרובים. וזאת מלאכה לא פשוטה, זה לא מעט יהודים. צריך להאכיל אותם, צריך להשקוט אותם. למזלו, הוא נעזר באשתו שדואגת לגרעיני החיטה ותוכנת אותם ולה שבצק והופע כקרות לחם ל-14 יהודים. הוא נעזר גם בסלבקה בנו ששואב את המים מהבאר בדליים ועוזר לאבא לסבל את המטען הכבד עד לקצה השדה עבור אותם יהודים שמסתתרים שם. לנק סיכן את חייו ואת חיי בני משפחתו לאורך כל הדרך. חושדים בו בכפר וקוראים אותו לסדר, מזהירים אותו. ב-30 ביוני 1943 ראש הכפר קורא לו לשיחה ואומר לו, שמע לי לנק, השמועה אומרת שהיהודים מסתתרים בכפרנו. תשגיח שבאחד החורים שלך לא ימצאו יהודים שאתה יודע על קיומם. דע לך שתארך בדיקה, היה זהיר. ראש הכפר לא מסתפק בעזרה הזאת. הוא מגייס בני נוער מהכפר ומעמיד אותם במערבים בלילה בנקודות תצפית כשהמטרה היא לתפוס את לנק. אנחנו לא יודעים איך, אבל לנק לא נתפס. כנראה הוא ניחן בחושים מאוד מאוד חדים והוא ידע מתי להיזהר. היו ימים שלמים שהוא לא הגיע אל היהודים בבור, וכנראה זאת הייתה הסיבה. גם אשתו של לנק מאוד הסתכנה, היא עשתה לפעמים מרחקים ארוכים ביותר, כדי לקנות את אותם מצרכים שלהם היא הייתה זקוקה, בכפר נידח ששם כף רגלה עוד לא דרכה, ולא מכירים אותה, על מנת שלא ישאלו שאלות, כי בינקוביצה כולם יודעים שללנק ולאשתו יש שני ילדים, וכמה אוכל בדיוק הם צריכים, זה היה ברור לכולם. כשיצאתי בשעה 21:00 מביתו של הסוחר בהרנקייביץ' עם החמאה והחלב, מספרת רעייתו של לנק, פגשתי אצלו בחצר כמה אנשים חמושים. הם עצרו אותי, העירו את פניי באור פנס ושאלו אותי מהיכן אני באה
ומה יש בחבילות שאני נושאת. ועוד שאלו, אם אינני יודעת שאחרי 19:00 אסור להסתובב בחוץ. האנשים דיברו רוסית ולבשו כל מיני מדים. עוד שאלו אותי למה אני קונה חלב וחמאה בכפר אחר. האם אין לי פרה משלי? האם הגרמנים לקחו את הפרה שלי? זאת הייתה רק פעם אחת מתוך לא מעט פעמים שבהם אשתו של ענק עמדה בפני רגע כזה מאוד מאוד מסוכן וכמעט הוסגרה. באחד הימים במרץ 44 מגיעים לנק ורעייתו אל יושבי הבור כשהם עמוסים בסירים של אוכל. הפעם בכמות גדולה מהרגיל. וכשהיהודים סיימו לאכול, הם מבשרים להם שהשחרור הגיע ושהרוסים נמצאים בכפר. הם ממליצים להם לא למהר לצאת מהבור. ומבקשים שיעשו את זה בהדרגה וייצאו אחד אחד. למחרת מתחילים היהודים לצאת מהבור, מסונברים מאור השמש, עושים את דרכם לקראת חייהם החדשים. הסיפור הרביעי והאחרון שלנו מתרחש בבודפשט, בירת הונגריה, אבל מתחיל בוונציה שבאיטליה, שם נולד פרנצ'סקו טירלי. פרנצ'סקו טירלי כילד לא החמיץ אף הזדמנות לעבור בחנות הגלידה של הדוד שלו. וכשהדוד היה שואל אותו אילו טעמים הוא מעדיף, אגוזים או לימון, תות או קינמון, שוקולד או מרמלד, מה הוא היה עונה לפי דעתכם? כל התשובות נכונות, אני מניחה שאתם רוצים להגיד. אז זה נכון, אבל רק אמר את זה בצורה אחרת, הוא אמר, לא משנה הסדר. כשתראה לי התבגר ונהיה אדם בוגר, הוא עבר לבודפשט, הוא מאגר לבודפשט, ושם במקום שבו רגילים לאכול בלינצ'ס וגומבוץ וקיורטוש וגולש, הוא פותח גלידריה. והגלידריה הזאת שמוקמה, אנחנו יכולים לראות את המבנה עצמו, מוקמה באזור מרכזי בבודפשט, שגשגה והצליחה, הייתה ממש סיפור של הצלחה. אחד הלקוחות הקבועים שלה היה ילד יהודי מתוק, בשם יצחק פטר מאייר, שלא משנה לאן הוא הלך בעיר, על המסלול שלו הוא תמיד שיבץ ביקור בגלידריה של פרנצ'סקו טירלי. לאט לאט נקשר קשר חם מאוד וקרוב מאוד בין הבעלים של הגלידריה לבין הילד יצחק. וגם טירלי לימד את יצחק את אותה שאלה קבועה שהוא היה שואל כילד ואת התשובה שהוא היה מקבל. ואז פרצה המלחמה. להונגריה המלחמה מגיעה מאוחר. רק בשנת 44, כשיצחק כבר נער ממש בגיל שלכם, יצחק בן 17, קצת יותר, והוא בשלב הזה יוצא מבודפשט ומוצא לבדו מחסה בכפר מחוץ לעיר. שם מתחת למרתף, מקום שבו עושים שומרים לימות החורף בצנצנות, מלפפונים חמוצים וירקות כבושים. שם יחד עם 18 יהודים הוא מוצא מסתור. אבל יום אחד אותו הונגרי שמחביא אותם נעלם. הסתבר בדיעבד שהוא פשוט ברח, כי הוא שמע על כמה מקרים בסביבה שתפסו אנשים שהסתירו יהודים ורצחו אותם. ולכן הוא נמלט על נפשו ולמסתתרים לא הייתה ברירה, אלא לצאת מהמחווה, משום שהקשר שלהם אל העולם החיצון נותק. ואז יצחק חוזר לבודפשט. וכשהוא חוזר לבודפשט, מסתבר לו שחנות הגלידה האהובה עליו מימי ילדותו, הפכה להיות על ידי הבעלים שלה מקום מסתור ליהודים רבים. וכשהוא נכנס לשם, הוא פוגש דבר ראשון את הוריו. מפגש מאוד מאוד מרגש, משום שהוא לא ראה אותם כבר כמה חודשים,
ולא היה לו ולא היה להם מושג מה עלה בגורל האחרים. היה מאוד מאוד מסוכן בבודפשט בתקופה הזאת, והם כמובן היו מאושרים למצוא את עצמם אלה בזרועות אלה. באותו זמן חיו 22 יהודים בחנות הגלידה הזאת. הם ישנו על המדפים של הסחורה, וטירלי היה מגיע אחת לכמה זמן לבקר, לראות מה נשמע. ככל שחלף הזמן ונהיה יותר ויותר מסוכן בבודפשט, הוא הזרים לשם עוד יהודים שמסתבר שהוא הסתיר במקומות אחרים בעיר, אבל הלכו וסגרו עליו. אגב, הוא נעצר כמה פעמים, אבל הצליח להיחלץ מהמעצר הזה. בשלב הזה של החורף הכבד, שבו גם הגלידריה סגורה באופן טבעי, היא הלכה והתמלאה באנשים. לא היה כבר מזון, היו חסרים מוצרי יסוד בעיר, ולכן הוא לא יכול היה כבר להביא להם יותר אוכל. אז תכלית הביקור שלו הייתה ראשית לדרוש בשלומם, והדבר השני, לפנות את הפסולת האנושית, את אותם דליים ששימשו כבתי שימוש בתוך הגלידריה. עד שביום אחד, בביקור אחד של טירלי, הוא מבשר להם שהצבא האדום נכנס לעיר ושרגע השחרור הגיע. וכשאנחנו מסתכלים ככה על תעודת הכבוד שטירלי זכה בה כחסיד אומות עולם, זה אולי הרגע לשאול את עצמנו מה הניע אותו. מה גרם לבן אדם לעשות מה שהוא עשה? להסתכן לא רגע אחד, אלא במשך חודשים ארוכים, ולא להפסיק מהמעשה הזה שהעמיד את חייו בסימן שאלה. המניע של טירלי לא היה כספי. בטח לא רק כספי. היה פה כנראה שילוב של יצר הרפתקנות, אולי נטייה של התגרות בגורל גם קצת, אבל בוודאי שמעל הכל הייתה כאן אהבת האדם שאפיינה את המעשה שלו. אני רוצה שאנחנו רגע נחזור לדגשים שאותם ביקשתי לשים ככה לנגד עינינו תוך כדי שאנחנו מספרים את הסיפור. אני מקווה ששמתם לב ורשמתם, דיברנו על המרחב שבו פועל המציל, ובאמת ראינו בארבעת הסיפורים האלה מגוון רחב, לנק שפעל בכפר, לעומתו אחרים שפעלו בערים הגדולות, בערי הבירה. דיברנו, ביקשתי לשים לב גם לנושא של מעמד סוציו-אקונומי והשכלה, גם כאן אנחנו רואים מניפה מאוד מרשימה, החל מפרופסור ז'בינסקי שמנהל את גן החיות שיש לו השכלה גבוהה ואף מעבר לכך, וחלה בלנק שלא ידע לקרוא ולכתוב. גם מניעים, נדמה לי שפגשנו פה מניעים ממניעים שונים, גברת פוחלסקי שהמניע שלה הוא היכרות מוקדמת, תראה לי שיצר הרפתקנות היה המניע שלו ורצון ככה להציל יהודים. והשאלה שאנחנו שואלים היא האם יש אב טיפוס? האם נוכל להצביע על פרופיל אחיד של חסיד אומות עולם? נדמה לי שענינו על התשובה, שענינו על השאלה. הסיפורים ששמענו וסיפורים נוספים מלמדים אותנו על השוני, על כמה לא ניתן להגדיר אותם כמשהו אחד ואחיד, אלא ההפך. היו להם נסיבות ייחודיות, הם פעלו במרחבים שונים, בעלי מאפיינים שונים, בטופוגרפיה וגיאוגרפיה אחרת לגמרי. הייתה סביבה שונה בכל אחד מהמקרים, וגם מקורות תמיכה שלא היו זהים. ואם נחזור להיגד שאיתו פתחנו,
אותו ליפקה לא התכופף כמו כל השיבולים בשדה. הוא בחר לנהוג אחרת. כשהוא עומד מול הגדר ורואה מעבר לגדר את אותם יהודים סובלים, משהו בתוכו מרגיש שונה מכל הליטאים האחרים שרוצחים יהודים כל הזמן. מה גרם לו להיות אחר משאר הליטאים שהיו סביבו? אלו שאלות שאין להם תשובה פשוטה, בטח לא במסגרת הזאת. אנחנו רואים שחסידי אומות העולם הם אנשים שהלכו נגד הרוח. הם היו נון-קונפורמיסטים, והם לא הסכימו בשום אופן לקבל את האווירה שהייתה סביבם ושלטה בכל. הם גילו חמלה ואמפתיה כלפי סבל, מה שכל האחרים לא חשו, בוודאי לא באותה מידה. אני מבקשת לסיים בפוסטר. פוסטר שנתבונן בו לרגע, וקודם כל ננסה להגדיר מה המילה המרכזית בו. אז אנחנו רואים אותה, היא כתובה בעברית, באמצע הפוסטר, המילה שכנים, אבל יש פה עוד הרבה מאוד מילים בכל מיני שפות. תנסו להסתכל ולפענח. אז נכון, אנחנו ביד ושם בחרנו להביא את המילה שכנים בכל השפות שבהן דיברו יהודים, במקומות שבהם הם חיו מאות שנים, כשסביבם שכנים מקומיים. כתוב פה שכנים בנורווגית, ביוונית, בלטווית, בפולנית, בהולנדית, ובעשרות שפות נוספות שבהם דיברו יהודים בכל המרחב הזה שהיה כבוש על ידי הגרמנים. והפוסטר הזה מבטא בעצם את אותו רצף של התנהגויות שבהן בחרו יהודים בתקופת השואה. מצד אחד של הרצף ישנם הרוצחים הגדולים שפגשנו אותם, ובקצה השני המצילים. ואם נסתכל בתמונות שהפוסטר הזה מכיל, נתחיל בעליונה מימין ונלך ככה עם כיוון השעון. בתמונה העליונה מימין אנחנו רואים מכירה פומבית בעיר בגרמניה, מכירה פומבית שמתרחשת זמן קצר לאחר גירוש היהודים מהעיר. והחפצים שמוצאים שם למכירה הם חפצים שהיהודים השאירו בבית. אבל אנחנו רואים בתמונה קהל. הקהל הזה במכירה הפומבית, מי הוא? מי הם אותם אנשים שבאו לקנות את המצעים, את כלי המטבח היוקרתיים, את השטיחים, את המפות של היהודים? השכנים שלהם, נכון. נעבור תמונה אחת הלאה ונראה מימין למטה כיכר בעיר קובנה שבליטה, אגב מרחק של 3 שעות נסיעה מריגה, המקרה שהזכרנו קודם של ליפקה. על הקרקע אנחנו רואים מוטלות גופות של יהודים, ובחלק מהמקרים יהודים שעוד מעט ילכו לעולם הבא. מי מכה אותם למוות? השכנים שלהם. יש כאן בתמונה כמה גרמנים שאנחנו יכולים לראות, אבל מי שמבצע את הרצח היו השכנים. נעבור, נתקדם עם כיוון השעון לתצלום הבא, שמראה לנו טור של אנשים שבאים כאילו לקראתנו. אלו יהודים שיצאו מתחנת הרכבת כשהם הולכים למחנה המעבר שנקרא פיטיביה בצרפת. אבל אנחנו רואים עוד אנשים בפוסטר הזה. אנחנו רואים בצד ימין אישה שמחזיקה תינוק. אנחנו רואים שם 3 ילדות בשמלות לבנות. ואנחנו רואים גם צעיר על אופניים. מי הם האנשים האלה? צדקתם, גם הפעם
אלו השכנים. ומה הם עושים השכנים? עומדים וצופים. ואם נעלה עוד למעלה, נראה את התמונה של משפחת אולמה, ויקטוריה אולמה וששת הילדים שלה, מכפר קטנטן בדרום פולין שנקרא מרקובה. ויקטוריה ובעלה ניסו להסתיר יהודים אצלם בבית, אבל הם נתפסו. מי הלשין עליהם? שכן. שוטר שהיה שכן שלהם והכיר אותם. ובעקבות ההלשנה שלו הם הוצאו כולם להורג. מימין אנחנו רואים את ולדיסלב ברטושבסקי, פולני שהיה אסיר באושוויץ, וכשהוא השתחרר מאושוויץ, הוא הקים יחד עם עוד חבורה של אנשים ארגון לעזרה והצלה של יהודים שנקרא ז'גוטה, ארגון מוכר שפעל בפולין. ברטושבסקי דאג להעביר מידע מאוד מאוד חשוב על הגרמנים לממשלת פולין הגולה. הוא הפך לימים להיות שר החוץ של פולין וזכה בתואר חסיד אומות עולם. אז בעצם הפוסטר הזה מקפל בתוכו שאלה מאוד גדולה שבמרכז שלה יחסי שכנות. מה לפי דעתכם ציפו היהודים מהשכנים שלהם ברגע שהתחילו האירועים? הם ודאי ציפו מהם להתנהג כמו ששכנים מתנהגים. אבל את התוצאה אנחנו ראינו במהלך השיעור הזה, ועם השאלה הגדולה של למה שכנים מסוימים בחרו לנהוג ככה ושכנים אחרים בחרו לנהוג אחרת, את השאלה הזאת אנחנו לא נצליח לפתור כאן במסגרת הזאת. אנחנו רק כן נגיד שהציפייה של היהודים התבדתה מהר מאוד כשהם הבינו שהם לא זכו לאותה חמלה מתבקשת. אם אני רגע אבקש מכם לבחור מילה חלופית למילה שכנים שתעמוד במרכז הפוסטר הזה, מה הייתם בוחרים? באיזו מילה? אני מתה לשמוע את התשובות שלכם, אבל זה לא אפשרי במסגרת הזו, אז אני רק אשתף אתכם שאני הייתי בוחרת במילה אדישות, כי אני חושבת שזה מה שמאפיין את כל מי שאנחנו רואים פה בתמונות, את הגרמנים שלא הייתה להם שום בעיה לעמוד וליהנות מפירות הרצח, וגם את המעגל היותר רחב שרק עמד והסתכל על זה. כנ"ל בקובנה ובסמוך למחנה פיטיביה שבצרפת, אבל האדישות היא גם זו שחסידי אומות העולם הכריזו נגדה מלחמת חורמה. נסיים במטלה. אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר יד ושם באינטרנט, ללשונית חסידי אומות העולם. שם ישנו מגוון של סיפורים. אתם תראו כותרת, מבחר סיפורים. אתם מוזמנים לשוטט שם, לדפדף, לקרוא, ובסופו של דבר להתמקד בסיפור אחד, לתמצת אותו ולכתוב האם לפי דעתכם גיבור הסיפור היה בודד בכיכר השוק. תודה רבה.